באומץ. כדור הזה ילך מימין עכשיו לנצרת עילית, הנה הרבה, אין מי שינגח, כדור הזה חוזר אחורה, הנה הביתה עכשיו, מה זה? זה באמצע השער, פגע במישהו. כן, אבל השוער עומד באמצע. 1-0. שער מפתיע מאוד לנצרת עילית. קפלן, אנחנו איתך, שער מפתיע או שזה היה חלק מ... שער מפתיע אם אתה שוער של נשא, אם אתה על בומשטיין, כי הכדור הזה הגיע לו משום מקום, אבל הגיע עמית אמזלג והפתיע אותו. הכדור הזה כנראה פגע באחד משחקני ההגנה של נשא, אבל בכל זאת המיקום של בומשטיין. הביתה היא של עמית אמזלג, מספר 15 מנצרת עילית, השער הזה גם נרשם על שמו. אבל השאר זה פחות מפתיע אם מסתכלים על האירועים במשחק עד כה. נצרת עילית שולטת ללא עוררים, ואתם יודעים, למרות שנצרת עילית בתחתית הליגה הלאומית ונשר מובילה את ליגה א' צפון, רואים את הבדלי הרמות בין הליגות האלה ב-20 הדקות הראשונות של המשחק. נשר לא הגיע אפילו למצב אחד, נצרת עילית היא זאת שתוקפת, היא זאת שמשחקה. אני ראיתי את נצרת עילית באחד המשחקים, היא קבוצה טובה מאוד, קבוצה טובה מאוד, וצריך שם באמת כיוון איך לדחוף את הקבוצה הזאת קדימה. ראינו את אחרי השער שהם רצים ישר למאמן, לאופר טלקר. הם מאוד אוהבים אותו. אתה מדבר על טלקר שהוא נמצא שם על הגריל. הם מאוד אוהבים אותו. אבל אני לא מבין שיהיה אומר שהם קבוצה טובה. הם 6 משחקים רצו כלום. נכון. ואיך הם יכולים, איך הם טובים. גם מכבי פתח תקווה עשתה 4 ניצחונות, והייתה מקום ראשון בליגת על, ופתאום 6 משחקים לא ניצחה. אדון שלמה, ופתאום היא עושה 4 משחקים וכן מצליחה. אבל היא לא הייתה אף פעם במקום האחרון במכבי פתח תקווה. זה לא קשור, אבל 6 משחקים אחרים. רגע, שנייה, איפה אתה רואה נקודות חוזקה שם? מה ראית? איפה? בנצרת עילית, דיברת נצרת, איפה אתה רואה נקודות? זאת קבוצה ביתית כזאת, בלי הרבה תקציב, קבוצה שהשחקנים שם מביאים את עצמם ורוצים, יש רצון גדול להצליח. זה בלי שמות מפוצצים. הקבוצה לא מאורגנת ברמה הטקטית, סופגת 25 שערים. אמרתי, צריך כיוון, ואתה מתקן אותי למה שאני מתחבר לכל מיני דברים. חייבים כיוון, ולכן מאוד אוהבים, אני מסכים עם בוני, ולא סתם מוזיאת הריצה הזו, מאוד אוהבים את טלקר, גם המנכ״ל גיל ברה מאוד רוצה שהוא יצליח, אבל באיזשהו מקום הם יידרדרו למקום האחרון, והם חושבים על זעזוע, זה משחק מבחן עבורו, וכואב לי הלב על השער שמקבל טל בומשטיין. בעונה שעברה זה השוער של הנוער של מכבי חיפה. תראה, לי הייתה הרגשה שהכדור פגע במישהו בדרך. פגע במישהו בטוח, בוני. אתה יודע, זה מה שנקרא דיפלקט שאין לך מה לעשות. בוני, עד עכשיו 3 שערים בלבד שסופג השוער הזה. עונה הירואית, הם בפער של 9 נקודות במקום הראשון בליגה א' צפון, והשוער הזה ענק בעונה ראשונה בבוגרים. אז השער הזה קצת אכזרי, ואני מסכים איתך שפגע בשחקן. עכשיו יש פה ביתה חופשית לנצרת עילית, עוד משחק מבחן לאופר טלקר, אפשר להסתכל על זה גם מכיוון אחר, זה משחק שיכול לתת הרבה ביטחון לקבוצה שלו, כי אומרים שבליגה, לפחות מהמשחקים האחרונים, הם לא משחקים רע, זה פשוט לא בא לידי ביטוי בתוצאות, פחות ניצול מצבים, ההתווספות של יבגני סידורנקו שחוזר לקדנציה שלישית בקבוצה. תן לנו גול, ניר. משהו כמו 18 מטרים משערו של טל בומשטיין, מסדר את החומה, נראה את הביתה הזאת ברגל שמאל, והכדור הזה עולה. אוקיי, אנחנו מכאן ניתן קפיצה למשחק ברמלה. איבוד כדור של חודדה, והאם נשר תצליח לנצל את זה הפעם עם בן שושן. כדור נשאר בתחומי המגרש, בן שושן מכניס יופי של כדור לניר אברג'יל, אברג'יל משאיר אותו לדניאל ברק, ברק בועט, ברק כובש, ויש לנו שוויון בגרין, 1-1, דניאל ברק. ניר, דניאל ברק עולה ליגה עם הפועל עפולה, ברומטר, במרכז השדה, שחקן יוצא מן הכלל, אבל הזכרת את בן שושן, אשתקד עולה ליגה עם הפועל כפר סבא, עונה חלומית, השנה כבר 6 שערים, לניר אברג'ל ששיחק במכבי נתניה, יופי של רכש עושה אלדד שביט, ראינו את ההתקפה הזו וככה משחק את נשר כל העונה, בוני, התקפות מתפרצות, התקפות מעבר, מאוד מהירים, יופי של שער. שלמה, איך אתה רואה את זה? תשמע, אני חושב שאתה לא רואה פה הבדלים ברמה של הקבוצות, וזו המחמאה הכי גדולה לנשר. ולא משנה. אתה רואה שהם משחקים ללא רגשי נחיתות, הם מניעים את הכדור בצורה חכמה מאוד. זה היה שער
אפשר, כמו שכתוב בספר, הנעת הכדור, הפריצה על הקו מצד ימין, העברת הכדור מצד שני, ושער נהדר, בסך הכל משחק מעניין. בוני, בכלל, שאנחנו מדברים על קבוצות כדורגל, וגם על נשר, וזה לא משנה באיזה ליגה, אם קבוצה עושה כל הזמן רק ניצחונות, והיא מובילה את הטבלה מ-12 משחקים, יש לה 30 נקודות, זה מדבר בעד עצמו, זאת לא קבוצה סתם, רגע, שאתה נותן גולים, שיש מלך שערים בכל ליגה, הוא יודע להפקיע שערים, וכשיש קבוצה מצליחה, אז זה לא משנה איפה אתה משחק. בוני, אתה יודע מה הנוסחה בוני? כן. תביא מאמן שהוא שובר שוויון. למה התכוונתי? יובל נעים אשתקד ואשקלון היה שובר שוויון עם הניסיון שלו, 5 קבוצות בליגת העל. ירון אוכנבום שאלה את הפולה, ליגה שובר שוויון, מאמן של ליגת העל, שאימן באקו בהפועל רמת גן. קח את אלדד שביט מהליגה הלאומית. שהיה הרבה שנים בליגה הלאומית, היה על יד סילבס, אנחנו זוכרים את הימים של שיה, את הקבוצות של הצמרת. עוד יהיו, עוד יהיו. איך ששיה לקח את אום אל-פחם, מקום כזה כמו אום אל-פחם, לרמה גבוהה מאוד של כדורגל, 6,000 איש במגרשים. בוני, מאמן, הוא שובר שוויון במקומות האלה. ואלדד שביט עושה עבודה מצוין. לא רק במקומות האלה, שלמה, מאמן, הוא שובר שוויון. מאמן, יש לו את האוטוריטה, יש לו את הידע, יש לו את היכולת לעשות שינוי דרמטי לקבוצה. יש שאלה. הוא כמובן גם תלוי בחומר השחקנים שיש לו. יש שאלה, תשמע, מאמן. כל מי שמנסה להעמיד מערכו של מאמן במשחק כדורגל, זה טעות גדולה. בוא נשתה. אני חושב שמאמן טוב תורם את חלקו להצלחה של הקבוצה שלו. ומתי? ברגע האמת, ברגע של המשחק מסוחק. בוני, שתי ידיעות נהדרות שאני רגע, שנייה, בוא נעבור לאשדוד ומיד תהיה אוקיי. עם ההודעות שלך. לאט החבר'ה משחקים. כדור קרן עכשיו לרוני נשר. קשה. ניקח אותו בן שושן. הנה הרמה. והנה הנגיחה, והנה השאר! 2-1, עירוני נשר! מאור סיסו משלים את המהפך של שחקניו של אלדד שביט, הלם כאן בגרין. אקרמן זה עוד שחקן, מאור סיסו זה עוד שחקן שאלדד שביט מביא, קפלן, קפלן זה סיסו זה עוד שחקן שאלדד שביט המאמן מביא מטבריה, הוא לא הצליח בטבריה בעונה שברה, הם נפלו ליגה, בכל זאת מאמן ראוי, לקח איתו מספר שחקנים ביניהם את הבלם סיסו, מנהיג, שחקן יוצא מן הכלל ושאר מאוד אופייני לבחור הזה שמסיים כל עונה עם 5-6 שערים. אנחנו קופצים עכשיו לעמיחי, אנחנו איתך עמיחי. איזו החמצה גדולה עכשיו לזכותה של הפועל פתח תקווה. כן, כאן בנצרת עילית הדקה ה-70 עדיין 2-1 לנשר. אגב חברים, אתם יודעים יש פונקציה בוואטסאפ שאפשר להסתיר איפה נראית על האחרונה. אז הוא לא מאפשר, כן, הוא לא מאפשר להם. תגיד לי, קרלוס רוס הצ'יליאני משחק? כי יש לי בשבילך סיפור מעניין עליו, הוא משחק? עלה כמחליף, תן בראש. אז תקשיב טוב, זה משחק אחרון שלו? אשתו הגיע לארץ לפני יומיים, לא רוצה להישאר בישראל, הוא הודיע לפני שעתיים לקבוצה, הופעת, הוא שיחק בנבחרת צ'ילה, עם שער בנבחרת צ'ילה, הוא עוזב את הקבוצה אחרי המשחק. אוקיי, בוא נעבור לרמלה, שם המשחק המיכאי אני מבין הסתיים. אמזלג פורץ מימין, עם קווין רוטשטיין, מעביר את הכדור למרכז, יש שם נגיעת יד, אין תגובה של השופט. נצרת עילית תמשיך עם ההתקפה הזאת של יניב בריק. בריק מצליח לעבור, בועט שער! יניב בריק, 2-2! נצרת עילית חוזרת, ושוב רצים הישר לאופר טלקר. כמה הוא רצה את השער הזה? שוויון בגרין, כאשר אנחנו בדקה 78, והכל פתוח כאן. פתוח לגמרי, זה כמו שאנחנו אוהבים, משחקי גביע, דרמות, אקשן. כולם שוויון, חוץ מהמשחק של אחי נצרת, עם... נכון לעכשיו, כן. המשחק של רמלה נגמר, 2-0, הפועל ירושלים, ראשון ניצחו, הרצליה ניצחו, ויש לנו דרמה. שלושה משחקים, כן. רמלה. יש לנו את נצרת אלית עם נשר 2-2. בוא נהיה בלוד, שניות אחרונות של המשחק עם רן מלובן של אופר טלקר מחפש את הכרעה, כמעט מוצאת אותה עכשיו, טל בומשטיין לוקח את הכדור הזה, רק נצרת עילית מאז השאר, רוצים לסיים כאן את העניין עוד לפני הדקה ה-90, לוחצים ולוחצים, בנשר נראה רק רוצים לשרוד עד ההערכה, אולי אפילו עד הפנדלים. קודם כל שיגידו תודה שהם ישבו נצרת עילית, כן, שהם רוצים לנצח עד זה הציום המשחק, אבל רוצים גם לנצל את המומנטום. יש להם עוד, תראה, גם אם יצא 2-2 יש להם עוד 30 דקות, יכול להיות,
ובקצב הזה עם הביתות האלה של קרלוס רוס אנחנו נלך כאן להערכה. תראה מה זה ניר, רק לפני שלושה חודשים, ארבעה חודשים, נצרת אלית משאירה במבחנים את נשר עונה נוספת בליגה א', מנצחת אותה 5-0 במגרש הזה, במשחק המבחנים. ארבעה חודשים, עושים את בדק הבית בנשר, גם בליגה החזקים. תראה במצ'אפ הזה מול קבוצה מהליגה הלאומית, קבוצה חזקה מאוד. אתה יודע כמה עליהם לקחת את הקבוצה מייל ברקוביץ'? כמה? 430 אלף שקל. 430 אלף שקל, ראש העיר שם אבי בינמו, זה פשוט נכס. הוא הגיע שהקבוצה הייתה לפני שלוש שנים במקום ה-12 בליגה ב', והוא היה חבר הנהלה, אוהד הקבוצה, שם מיליון שקל, 1.2 מיליון כל שנה, לקח את המועדון גם אייל ברקוביץ', את מחלקת הנוער, אמיל יוסיפוף שם ושלומי פרץ, חברי הנהלה, עושים עבודה יוצאת מן הכלל, ונשר תדבר בכדורגל הישראלי כמתנהלים בצורה מצוינת. בתוספת, רגע, אבו אינג'ה, אולי אתה יודע מזה, אבו אינג'ה שעבר להפועל תל אביב, היה מצב שאם הוא משחק... אבו לינג'ה. אם הוא משחק בהפועל תל אביב באותה עונה, אני לא יודע איזה כמות משחקים, הפועל תל אביב צריכה לשלם. אני חושב שהפועל תל אביב גם שילמה, נכון? הפועל תל אביב. היה זה עליו. עובדים יפה שם. איך מתנהל טלקר במהלך המשחק שם, קפלן? הוא לחוץ. רואים שהוא לחוץ, רואים שאופר טלקר חשוב לו המשחק הזה. צריך לומר, דיברתם על מעמדו של אופר טלקר. יכול להיות שהמעמד שלו לאו דווקא תלוי במשחק הזה, בטח אם הוא יפסיד אז המעמד שלו לא יהיה יציב, אבל סיכויים לא רעים שאופר טלקר לא יסיים את העונה בנצרת עילית. כנה לגבי המנכ״ל גיל ברם, אתם יודעים כל מה שקורה בעירייה עכשיו בנצרת עילית, גפסו חוזר לעניינים, אולי רוצה להביא אנשים משלו, גם במצב המקצועי של נצרת עילית לא כל כך טוב. אם יש משהו טוב שם זה המנכ״ל גיל ברם, שלא יחשבו שם ששמעון גפסו יתעסק בביוף ובמערכת החינוך ולא יתעסק עם גיל ברם. ולא ירוס לגמרי את הכדורגל. אני לא צריך ללמד אותך רז שראשי עיריות מאוד אוהבים להתעסק בכדורגל, גם להביא את האנשים שלהם, גם לקבל החלטות כאלה ואחרות. מה שכן, כסף עומד להיכנס לנצרת עילית, לקבוצת הכדורגל. זה גפסו כבר אמר שהוא יעשה ברגע שהוא יחזור לעניינים. נצרת עילית בוני זה הקבוצה שהצטה את השוערים הגדולים ביותר. מצבי פוזננסקי, קובי בלדב, דודו אוואט, אבי איבגי. אנחנו נמשיך אחת אחת, שני פנדלים מוחמצים לביתר כפר סבא, אני לא זוכר מתי בפעם האחרונה. נצרת עילית, כאן בנצרת עילית מתקרבים לתוספת הזמן בסיומה של המחצית השנייה, התוצאה עדיין 2-2. נצרת עילית מחפשת את ההכרעה, אבל נשר מסוכנת במתפרצות, קצת יותר ריכוז, קצת יותר דיוק במתפרצות של נשר, והיא מצליחה לנצח את המשחק הזה. עכשיו נראה את ההזדמנות הזאת עם שלב שרים, מצד שמאל. אם הם נותנים גול, הנשרים פרצו עם שחר. אני לא יודע, דבר אחד... תראה איזה רגל שמאל, שלב בראבר. יש דבר אחד טוב שם בנשר תל חנן, זה הגלידה. ורפי אוסמו. למה? שלמה, שלמה, אל תזלזל. הם מובילים את הליגה. בסדר, יפה מאוד. ו-30 נקודות. מתקן אדיר, הכל. מ-36. יפה מאוד שם. הכל. אז יש שם כמה דברים. אבל למה גירשו את ברקוביץ' משם, למה? בצדק? לא גירשו? בצדק? תגידי לא גירשו. לא, גירשו אותו, צודק, אבל בצדק מה? בצדק, אייל היה לו אגודה פרטית, נצ'ר זה אגודה עירונית, קיבל 430 אלף שקל. הוא קיבל, כן, אייל קיבל חלק מהכסף מהעירייה עבור פיצוי על ההסכם, וחלק מנשר עצמה, מהאגודה, להשאיר את מחלקת הנוער. הוא יכל לפרק את מחלקת הנוער. אני חושב שברגע שברקוביץ' חתם בראשון לציון בוני, אני חושב... מסר את זה או מכר את זה בצדק. כן, אפשר לרקוד על כל החתונות. אני מסכים איתך שיהיה אפשר על כל החתונות. דרך אגב, אם יעקב בריא, אם לא היו לוקחים לו את נשר, הוא היה נשאר בנשר. אני אגיד לך משהו, עשה חכם, יש לו קבוצה בליגה לאומית, מחלקת נוער. הוא הלך לרשלץ בגלל שזרקו אותו מנשר. בסדר, אז לכולם יצא טוב. הוא בראשון עושה עבודה טובה, נשר אימפריה בלעדיו, דרך אגב, הוא לא רצה בוגרים בנשר, על מה אתה מדבר שלמה? אני לא יודע, אני לא יודע אם זרקו אותו, אני לא יודע. זרקו אותו, הוא לא רצה בוגרים שם. לא, לא, יצא דבר גדול שהוא עזב את נשר. הוא אבל מחר, לא קיבל כסף. אתה תראה, נשר תהיה קבוצה חזקה בכדורגל. תראו בינתיים מה קורה לה בהגנה כשנצרת עילית. הבעיה שאין הצטרפות כמעט בהתקפה של נצרת עילית. השחקנים מצטרפים מאוד מאוד לאט להתקפה. עכשיו נשר כבר מסודרת מאחור. בכל זאת, נצרת עילית תנסה לעשות משהו עם ירדן כהן שלא מצליח לעבור. וגם עם זה נשר מצליחה להסתדר. ושוב יש כאן הזדמנות לנשר לצאת למתפרצת. השאלה כמה מהירה היא תהיה כאשר בינתיים תומר צוקרמן השופט הרביעי מניף את השלט לתוספת הזמן. עוד 3 דקות. הנה ההזדמנות של נשר. יציאה מצוינת של רון שושן. זה לא פאולים. שוער לו. מה? שוער שיוצא לכדור לו.
לופה זיכרונו לברכה, לופה קדוש, היה הולך עם הסוליה לתוך הפנים. וואלה, אי אפשר לשכוח את זה. בוא נשוער ענק, אבל הוא שיחק, תשמע, ברחבה. השוער גדול וגם בן אדם גדול. עדיין נראה כאן אולי עוד הזדמנות לנשר כאשר הכדור לכיוון השאלה איתם חלבי. לא להאמין, אתה יודע, בוני, שהוא החליף את שלמה בבאר שבע, והקבוצה כאילו רק עשתה לשרוד, חתם לו אלי ז'ינו על 450 אלף שקל מענק עלייה, לא האמינו שהם יעלו ליגה, תקשיב, הוא עלה ליגה, ושילמו לו את כל הכסף. למה שלא? מה, הוא עשה דבר טוב. איזה סיפור זה? 450, תקשיב, זה היה כאילו כמו בדיחה, תחתימו על 450, לא האמינו שיעלו ליגה, עלו ליגה אז באותה שנה. שיהיה, כמה עליות עשית? שלמה לקח 500 ב... איפה? אתה לקחת בבאר שבע, ואתה לקחת 500 על 4 משחקים, נכון? פחות? קפלן, אנחנו איתך. אז הביאו אותך, זה היה גדול. לא, אני אתן לכם להעלות זיכרונות, זה יותר מעניין מה שקורה על המגרש בדקות האלה. כן, סיפורים פה מעניינים. האמת שאנחנו מחכים להערכות, אין פה חוכמה. בואו מבוא להערכה. בואו נראה עכשיו, האם נוכל להשיג כאן הכרעה עוד לפני הדקה ה-90. הנה הכדור הולך שמאלה ליניב בריק, לא מספיק מדויק. אבל מצליח להגיע יניב בריק, משאיר את זה לאורן ביטון, ביטון משאיר את הכדור לירדן כהן, כהן עכשיו ברחבה, מנסה לעשות את הסיבוב, עכשיו משאיר את הכדור, וזה מה שעושה מהרגל של ירדן כהן, אבל תהיה כאן עוד הזדמנות לנצרת עילית מימין, קרלוס רוס משאיר לאזאו, אזאו למרכז, ניסיון עכשיו של אמזלג, לא מוצא את הנתיב, משאיר את זה עכשיו. ניר, תראה איפה הוא משחק וויליאם אזאו, תראה איפה הוא משחק. זה הצרה עם טלקר, זה מה שכועסים על טלקר. תראה איזה רחוק מהשאר הוא משחק, שני שערים העונה, שחקן עם ממדים פיזיים. גם ירדן כהן שכבר הגיע למכבי נתניה אכזבה. הקבוצה לא מחוברת, הרבה שחקנים טובים, אבל היא לא קבוצת כדורגל. צריך לומר, ירדן כהן יש לו יופי של משחק בינתיים אחראי, לא מעט מההתקפות המסוכנות של נצרת עילית. אז זהו, ברגע שסידורנקו יצא, נכנס לעמדת החלוץ המרכזי, אבל טלקר משום מה הסיט אותו לאחר מכן חזרה אחורה והצידה, כאשר בינתיים עוד התקפה של נצרת עילית עולה בתוהו. אנחנו מתקרבים בצעדי ענק להערכה כאן באיצטדיון גרין לנשר, אולי תהיה כאן הזדמנות אחרונה עם הכדור החופשי הזה. סיסו שולח כדור ארוך, זה מורחק, עוד ניסיון עכשיו. ועכשיו בנצרת עילית מרחיקים את הכדור הזה, כל שנייה עכשיו קובילה אחר משרוק לסיום המשחק. הם שחקים את המשחק של מכבי תל אביב כדורסל שרצו לעשות שוויון והערכה. עכשיו הם שחקים את המשחק, אותו משחק. רוצים ללכת להערכה. דרך אגב, יש להם שחקן הבריק הזה. הנה בריק עכשיו עם הכדור, האם הוא יצליח לעשות משהו בשביל הסיום של המשחק? אם הוא נותן גול, הוא נתן. הנה גמר. אנחנו הולכים להערכה כאן בגרין, 2-2 אחרי 90 דקות. השאר של בריק שהבריק. בואו נעבור לנדב. יש את המשחקים הנוספים, הסתיימו, ואנחנו איתך ניר לקראת פתיחת הערכה. יש איזה חילופים, יש איזה דברים חדשים? כרגע לא, אין חילופים. האמת שרק לנצרת עילית נותר עוד חילוף אחד. אלדד שביט כבר הספיק לערוך את כל שלושת החילופים שלו, אבל עובדים לצאת לדרך כאן עם הערכה. נצרת עילית תוציא את המשחק לדרך, והשאלה בשלב הזה, ככל שהדקות ינקפו, למי יש יותר אוויר כדי לעשות משהו בהערכה הזאת? כי ראינו בסיום הזמן החוקי ששתי הקבוצות מתקשות, החמצן לא כל כך מגיע למוח, הספרינטים לא אותם ספרינטים, אבל אלה הרגעים שמפרידים בין הילדים לגברים. אין לנשר בעיה של כושר גופני, ניר, הם עובדים יותר קשה, יותר מסיבי, שני אימונים ביום. אני אומר לך, מבחינת כושר גופני, אני לא רואה פה את ההבדל. בוא נקפוץ שוב להמשך, רק נזכיר לכם שביתר תל אביב רמלה, מכבי הרצליה, אחי נצרת, נמצא מחשדו. כאן בנצרת עילית, ירדן כהן ירחיק את הכדור כי יש שחקן של נשר פגוע. זהו ניר אברג'יל, אבל נראה שהוא יחזור למשחק, סוחב רגל. ניר אברג'יל סובל מכאבים. נזכיר, לנשר אין יותר חילופים, אז לאברג'יל אין יותר מדי ברירות, הוא צריך לשחק. אלא אם כן המצב באמת חמור, ואנחנו רואים שאברג'יל אכן חוזר למשחק. עדיין 2-2 כאן, לא ראינו מצבים ממשיים בהערכה עד כה. אנחנו בדקה הרביעית של ההערכה כרגע, כאשר נצרת עילית תוציא את ההתקפה הזאת מאחור עם אלמליח, שולח כדור ארוך לכיוונו של סולומון, לא מצליח להשתלט על הכדור סולומון, אבל גם בנשר קצת מתקשים עם ההרחקה. עכשיו רוטשטיין מסתדר, אבל הם מאוד פיזיים, הם מאוד פיזיים ניר, גם יוני אוחיון, גם מרן ספורטס, שלב בראבר בצד שמאל, מאוד פיזיים, מהירים, הם עומדים יפה מול ההתקפות של נצרת עילית. כן, הם עושים חיים קשים מאוד לנצרת עילית. בערב הזה, מכל הקבוצות שראינו, תסכימו איתי שביתר רמלה תל אביב הייתה הקבוצה המשכנעת, גם ראשון לציון שזיכה את הכדורגל הטוב יותר. כן, בראשון לציון, אחרי הראשון לציון,
אבל צריך להרדיל שראשון שיחקה נגד יריבה הרבה הרבה יותר חלשה. מה זה יותר חלשה? ביום שבת היא ניצחה את הפועל פתח תקווה, ביום שישי. אני מדבר באופן כללי, לא, אבל אין, אין, אני מסכים לך שביתר תל אביב, אבל היא קבוצה איכותית. מהפועל תקווה, הפועל תקווה זה קבוצה שמובילה את הליגה. ראינו את המהלכים של ביתר תל אביב, רמלה היום, פשוט נהדר. פשוט נהדר, כדורגל אמיתי. הם משחקים קבוצה במקום הראשון מהליגה, הם שיחקו. עם חמישה שחקנים, בוני, עם חמישה שחקנים ממכבי תל אביב מהנוער, כולל סער חסון, השוער, ממכבי תל אביב בהופעת בכורה. אבל זו המדיניות, מכבי תל אביב, אני חושב שקבוצות, גם מכבי חיפה, גם בית"ר ירושלים, גם הפועל תל אביב, צריכות בליגה השנייה למצוא קבוצה שהיא קבוצת בת, גם אם באופן רשמי, מכבי תל אביב עושה את זה עם ביתר רם בתל אביב. נכון, ועוד שחקנים, אתה יודע, יש לך שפע של שחקנים, תן להם שחק בליגה השנייה, להתפתח. הרי אחד הבעיות, ואני חושב שזה הייתה שגיאה, שביטלו את ליגת המילואים. אז אתה יודע מה, ליגת המילואים היא ליגה חשובה מאוד. של בובי גל, לא יצא מנו שום דבר, אבל זה חוזר לגל, לוקח את הביתה. סיון מעניין של בובי גל, אבל טל בומשטיין לוקח הפעם את הכדור הזה. אוקיי, ניר, אנחנו נהיה איתך בהמשך, בוא ניתן קפיצה לכפר סבא. עם בובי גל במרכז השדה, שולח כדור ארוך, לא מספיק מדויק, ליבבידי מרחיק אותו, וזה חוזר לעוד התקפה של נצרת עילית מאחור. כדור הזה הולך שמאלה ליניב בריק, שער נהדר ליניב בריק, שער השוויון של נצרת עילית, שלמעשה הביא אותנו למצב הזה של שוויון והערכה, אחורה לירדן כהן. אולי שתי נקודות האור בנצרת עילית היום, ירדן כהן ויניב בריק, אבל כהן כמעט מאבד שם את הכדור, עכשיו מסתדר איתו, מחזיר אותו לבריק, ועכשיו נשר תוכל לצאת, אין שם עבירה, אומר קובי לחם. הזדמנות של נשר לצאת מימין עם בן בן שושן, יש לו מימין את קווין רוטשטיין, גם הייתם חלבי מצטרף להתקפה הזאת, חלבי מקבל את הכדור, אבל הכדור הזה מורחק, כי יש שחקן של נצרת עילית פגוע, וזהו ירדן כהן. כאשר אנחנו קרובים כאן לסיום החלק הראשון של הערכה, 2-2. אוקיי, אנחנו נעבור חזרה לכפר סבא, נהיה פשחה, אנחנו נשוב אליך, ניר, עוד מעט. החלק השני של הערכה, עדיין 2-2 כאן, כאשר בינתיים אופר טלקר עורך את החילוף האחרון שלו, טריקו גטאון עכשיו עם הכדור, עזאו כמובן עכשיו עם הכדור, גטאון נכנס עוד קודם לכן, במקומו של יניב ברי, כאשר בינתיים הכדור הזה למרכז הרחבה לא מספיק מדויק, חוסר דיוק, זו הבעיה של נצרת עילית. בכלל, המסירה האחרונה הזאת של השחקנים של אופר טלקר לא מגיעה למטרה שלה, ולכן אפשר לומר שנצרת עילית לא מאוד מסוכנת, אולי ממצב נייח תגיע הישועה שלה, כאשר קרלוס רוס ניגש עכשיו לבעוט את כדור הקרן. קרלוס רוס, אולי הקרן האחרונה שהוא בועט בישראל, ניר. אז אולי בגלל זה הוא בועט אותה קצרה, הנה הרמה עכשיו, ובומשטיין לוקח את הכדור הזה. דרך אגב, בוני, אל תרחם ברמה הספורטיבית על אופר טלקר, גם אם הוא לא יישאר בנצרת עילית, אופר טלקר אחראי על כל פרויקט הכדורגל ביהוד. הוא המנהל של מחלקת הנוער, של הבית ספר לכדורגל. אז איך הוא מאמן בנצרת עילית? כי האימונים בנצרת עילית בדרך כלל בשעות הבוקר, זה לא פוגע לו בעבודה בנצרת עילית. הוא מתמרן בין פה לבין פה. השאלה אם הוא יצטרך להתרכז בעבודה ביהוד אחרי המשחק הזה, זה תלוי מאוד בתוצאה של המשחק הזה. שאלתי דרך אגב את השאלה את שני הצדדים, גם ביהוד וגם בנצרת עילית, הוא מגיע בזמן לעבודה גם פה וגם פה. חרוץ. כמו שצריך. עכשיו נשר עם ההתקפה הזאת עם נירה ברג'יל משמאל, ניסיון הכנסת הכדור הזה לאייטם חלבי, אין שם נבדל, אבל חלבי נבלם שם, ועכשיו לנצרת עילית יש את ההזדמנות לצאת. אבל עושה את זה לאט לאט מאוד, יש רק שלושה שחקנים כרגע בחלק ההתקפי, עכשיו מצטרף גם ירדן כהן, כאשר מישל רוס מחכה שיצטרפו אליו, בובי גל מקבל את הכדור, מעביר כדור חלש, איכשהו בכל זאת מגיע לאורן ביטון מצד שמאל, כדור הולך אחורה, עכשיו הכנסת הכדור ליד פשחה, אנחנו איתך, אנחנו עוברים לפשחה בכפר סבא, בוא נלך לקפלן, אנחנו בקפלן, אנחנו בדקה, ניר אנחנו איתך. כן, אנחנו כ-10 דקות קצת פחות לסיום המשחק, לסיום הערכה, כאשר בינתיים יש שחקן פצוע של נצרת עילית, ולא נראה שהוא יוכל להמשיך. נזכיר, אופר טלקר ניצל את כל שלושת החילופים שלו, אנחנו קשה לנו לראות מכאן מי זה שם על קר הדשא, אבל הוא יפונה עכשיו, לפחות בחדור הקרן שיהיה עכשיו לנצרת עילית, הוא לא יהיה, ונצרת עילית נראה שקצת מתחיל לבאור לה שהמשחק הזה עומד להסתיים, והיא תוקפת יותר ויותר לאחרונה בדקות האחרונות, אבל נראה איך היא תסתדר עכשיו. ניר, מה ארוך יותר, הצירות של המשחקים או המשחק ששיחקו? עוד פעם? מה יותר ארוך, הצירות של המשחק או המשחק עצמו?
כמו בכדורגל הישראלי, זה די שווה בשווה, אבל בכל זאת אנחנו רואים עכשיו זהו אביב סולומון. באיגוד השופטים, באיגוד השופטים שולחים לי תגובה על הפנדל שאנחנו אמרנו פנדל. לא פנדל. לא פנדל. לא פנדל. בוא נראה את כדור הקרן הזה. הכדור לא הלך לשער. הכדור עולה. הכדור לא הלך לשער. מורחק, יש את הסיון של ירדן כהן. מה? יש שם נגיעת יד של ירדן. באיגוד השופטים חד משמעית קובעים לא היה פנדל. בגלל שהכדור לא הלך לכיוון השער? בכל איגוד השופטים? או אחד מתוך איגוד השופטים? לא, איגוד השופטים עכשיו בטלפונים. כמה אנשים? כמה אנשים יש שם? ארבעה אנשים שאומרים חד משמעית לא פנדל. אוקיי. הסיבה שהכדור לא הלך לכיוון השער? כן, שהשוער נגע בכדור והשחקן לא פתח את הידיים ולא עשה שום פעולה כדי למנוע, ולא היה מוכן, וזה מה שהם קובעים, זה החוק החדש. לא פנדל? אבל היה פנדל, 2-2, אבל הם אומרים שלא היה, שהשופטה. אז מה זה אומר? שום דבר. אומר שזה טעות. שהשופט כנראה יושעה. רגע, מה זה אומר שהשופט מה? אם הוא יוכנס לפריג'ידר? לא ישן בלילה. זה היה אצל עובדיה צבי המקרר. מאז כבר אין מקררים. ממשיכים לשפוט רגיל. אתה זוכר את המקרר? מה קורה אצל צ'כה מתכוננים לפנדלים? אנחנו עכשיו... אנחנו, אוקיי, אנחנו בנצרת עילית. אנחנו, כמו שאמרתי מקודם, בקפלן, מי פנוי בקפלן? קפלן, אנחנו איתך, יקירי. אנחנו נעבור עוד מעט לפנדלים בכפר סבא. בואו נראה את איתם חלבי שמנסה לבעוט, אבל נבלם שם על ידי אורן ביטון. אגב, אני לא יודע אם ראיתם ממש לפני דקה, טל בומשטיין ניצל כל שנייה שהכדור היה באזור שלו. נראה לי שנשר כבר מוכנה לפנדלים. נשר לא בהכרח רוצה כאן הכרעה בתוך 120 דקות, וזו הסיבה אולי שהשוער שלה התחיל קצת למשוך זמן, אבל בינתיים גם עם כדור החוץ הזה שוערים אוהבים פנדלים. שוערים אוהבים פנדלים, ניר, חולים על פנדלים. זה הרגע שלהם. זה רק הרגע שלהם. יש פה שוער שלקח בדיוק, שוער שלקח גביע. אין, חולים על פנדלים. שני גביעים, אתה מבין? לא אחד, אין כמו פנדלים. גם המזל שלי, המזל שלי... גם הפקעת, אנחנו גם הפקעת. לא, בחצי גמר, המזל שלי ששיה לא שיחק נגדי. גם כשדורי כדורגל אגב די אוהבים פנדלים, אני אגלה לכם סוד קטן, אבל אנחנו ניתן למשחק הזה להתנהל ולראות מה יוצא בסופו, כאשר אנחנו 6 דקות לסיום הערכה במשחק הזה, 2-2. עד עכשיו, ניר, עד עכשיו יש לנו 23 שערים בשבעת המשחקים, כאשר אם אתה מוסיף את ה-12 שנכבשו במשחקים המוקדמים של היום, אז בעשרה משחקים יש לנו 35 שערים. יפה מאוד, יפה מאוד. אולי נוסיף למניין הזה עוד לפני... תום הערכה כאן בגרין, כאשר נשר מנסה לצאת להתקפה. בעיקר כדורים ארוכים אנחנו רואים כאן מנשר, בעיקר לא מדויקים, צריך לומר. אוקיי, ניר, אנחנו נקפוץ לכפר סבא, שם הפנדלים. כן, ניתן קפיצה למגרש בנצרת אלית, שם, מה קורה קפלן? תורנו, מה שנקרא, תורנו לעשות פנדלים, התוצאה בסיום 120 דקות, 2-2, גם אנחנו הולכים לדוקרב של ביתות אחרה, 11 מטרים, נזכיר, נשר הפכה כאן ל-2-1, נצרת אלית השוותה משער של יניב בריק. במהלך הערכה לא ראינו יותר מדי מצבים מסוכנים, למעט ביתה אחת ממרחק של ירדן כהן, ככה ש-2-2 תוצאה שדי משקפת, ואנחנו הולכים לפנדלים כדי לראות מי הקבוצה שתעלה לסיבוב ח'. כפי שאמרתם, הרבה מאוד מים עברו בירדן מאז המשחק הקודם בין שתי הקבוצות האלה, המפגש הקודם שלהן בסיום העונה שעברה. אז נצרת עילית פשוט הביסה את נשר 5-0 במשחקי המבחן לליגה הלאומית. נשר מאוד השתפרה מאז, נצרת עילית כנראה דברים פחות הלכו לה מאז, אבל אנחנו הולכים לפנדלים, אז מה אכפת לנו? לנו יהיה כיף. כן, וכפי ששיה ציין, ניר, שני שוערים תוצרת מחלקת הנוער של מכבי חיפה, שוערים קפיצים עם יסודות, גם רון שושן בעונה יוצאת מן הכלל אשתקד וטל בומשטיין. בביתות 11 יש בועטים טובים ובועטים לא טובים. השוערים זה רק עניין של, אתה יודע, אולי בשלל בועט. אבל יש שוערים של פנדלים, שלמה, יש. שווית אלי מלך, באמת היה שוער של פנדלים. אני מאמין בבועט. והבועט אם הוא טוב, הוא שם את הכדור בפנים, אין פה שוער טוב או לא טוב. שיר, מי נגיד היה שוער שהיית הולך לבעוט מולו פנדל והיית מכבד חושב פעמיים מי? שהיה שוער פנדלים טוב בתקופה שלכם? החמצת בקריירה שלך בעיטות 11 מטר? האמת ש... אני לא זוכר. לא זוכר שהחמצת. פנדלים אני לא זוכר. לא זוכר. אני זוכר את העונה הראשונה שלי בקריירה, שיחקתי מגן בהפועל תל אביב. חיים לוין שיחק במכבי תל אביב בדרבי, שוער אדיר, בבלומפילד. היה פנדל, נתנו לי, דוביץ' שווייצר נתן לי לבעוט, באתי, ניצחנו 2-0 את הדרבי הזה.
מה, אז אתה רוצה לומר שלא יכול לעשות פנדל? יכול להיות שכן. לא זוכר במיוחד. רס, התחנות האחרונות. איך אפשר לא לזכור? לגעת הערמומי. אני לא מאמין, הוא לא זוכר, אתה יודע, דברים כאלה, הוא לא רוצה לזכור. איך אפשר לא לזכור אם אתה מחמיץ פנדל? אין שום מצב שהוא לא החמיץ. אז בטוח הוא החמיץ, בדיוק. לא, אבל תגיד לי, כמה היה במשחק בקפריסין? 20 משהו. 20. הוא ומוטלד את הגולים. אני יודע שהייתי בועט כדור שלמה. באמת עכשיו, בלי לצחוק. היה כדור עונשים למשל. הייתי בועט את הכדור? כן? הוא היה חד. הייתי באמצע שהייתי רואה את הכיוון של הכדור. עוד לא רץ לאמצע. לא לזה, הייתי מסתובב ורץ לאמצע. ראיתי את העוצמה של הכדור הולך ל... ספר להם יום אחד שרצת לרשת ולא ראית את הרשת ופתחת את הרשת. לא ראית. זה הגול של מוטלה, נו. עוד הפעם מוטלה. אנחנו רואים כבר את שני השוערים מתקרבים אל השער. אגב, מי שעקב אחרי שידורי עלינו לגבי העולמי אז. מי שעקב אחרי שידורי עלינו בעונה שעברה. כן, ואז מה? עוד שנייה, אני חוזר הביתה בלי אף. שמעת קפלן? לשלומו שתהיה בריא. אין לך אף קטן. אנחנו כאן עם ההכנות האחרונות בינתיים. מי שעקב אחרי ליגת העל בעונה שעברה, טל בומשטיין יודע לעצור פנדלים, שוערה של רוני נשר. גם השנה, גם השנה ניר, גם השנה הוא לקח פנדלים, הוא שוער פנדלים מצוין, בוא נראה אותו. בוני, אתה בקריירה שלך, כמה פנדלים לקחת במשחקים? הוא, לקחתי, לקחתי, אבל אתה יודע, מדברים פה על משחקי גביע, ושחקן שחוזר לבעוט. אני שיחקתי בשני גמרים שהסתיימו ב-3-3. פעם אחת שחקתי עם מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, זי בעד פנדל מכריע, עצרתי לו, ועם ביתה ירושלים, אותו שחקן שזה אמרתי שהוא יבעט לפינה שנייה. שיחקנו גם כן עם מכבי, עם ביתה ירושלים, הייתי בביתה ירושלים נגד מכבי חיפה, זי בעט לי פנדל מכריע ועצרתי לו לפינה השנייה. הנה הפנדלים מתחילים. דרך אגב, אם אני לא רואה. יוני אוחיוני, קח את הכדור הראשון לאירוני נשר, ידוע בכינויו אוחיוני. עכשיו ייקח את הכדור מול רון שושן שנמצא בשער. יוני אוחיון, פנדל מספר אחת, בחוץ! אוי ואבוי! וואלה, הוא ניגש כאילו... באמת, כאילו בים. אני לא מבין את אלדד שביט, אין ליוני אוחיון את זה. הוא בלם שאין לו את זה. את הקטע של הביתות, לשער... אני רוצה שתגיד לי לפני הביתה, למי אין ולמי יש. לא הייתי מתחיל איתו. הייתי מתחיל עם קווין ריילשטיין, הייתם חלבי, הייתי מתחיל עם מישהו אחר. בוא נראה. זה פנדלים, אין בזה חוקים. אני חושב שאין חוקים. ומה עם קרלוס רוס, רז? קרלוס רוס שעומד לעלות על פיסה לסנטיאגו מכאן. הוא לוקח את הכדור? הוא עיבת ראשון לנצרת עילית. יאללה, פנדל אחרון שלו בארץ. אז אני לא יודע, לא יודע, אתה מדבר כל הזמן אחרון, אחרון, אחרון. הוא לא נשאר את השבוע. אני אומר לך, הוא לא נשאר, הוא לא נשאר בנבחרת השבוע. בוא נראה, את קרלוס רוס מול טל בומשטיין יכול להעלות את נצרת עילית ליתרון עכשיו. מבחינת הביטחון, מבחינה מנטלית, מאוד חשוב לנצרת עילית הפנדל הזה. רוס, בפנים. איזה פנדל. 1-0 נצרת עילית. אז פנדל ראשון של נשר בחוץ, פנדל ראשון של נצרת עילית בפנים, פתיחה טובה מאוד לשחקן שעופר טלקר. הם באמת על ה... יחי ההבדל הקטן בין שני הפנדלים שראינו, אה? שם את כל השני, עכשיו אני הולך על נשר. נשר? עם היתרון הזה אני הולך על נשר. אתה גמלר אמיתי אתה. כן, הולך על נשר. שיהיה אתה נצרת עילית, נכון? כאן יפה, גול יפה רוס. כן. רגע, אין כמו רגל הפוכה שהכדור יושב על הרגל. תראה איזה פנדל יפה. חבל שהוא לא נשאר. הוא יישאר. מי זה? אז אמרת קווין רוטשטיין, אז עכשיו הוא הבאת את הפנדל השני של נשר. הוא נותן גול? כן. בקל. עלה כמחליף קווין רוטשטיין במהלך המשחק הזה, לא בא לידי ביטוי יותר מדי במשחק ההתקפה של נשר. האם עכשיו הוא יעשה את זה מנקודת ה-11? כן. למרכז השער. רון שושן מזנק, והכדור הזה בפנים. חכם, לא, בועט לאמצע, שוער קופץ, תופס פינה. הוא חכה. אנחנו ב-1-1. נבון. יעלה ויבוא עמית אמזלג, לבעוט את הפנדל השני של נשאל נצרת עילית, כבש את שער היתרון הראשון של נצרת עילית עמית אמזלג, מול טל בומשטיין. הוא לא זז. כן, אני אוהב ששחקנים את זה. השער צריך חכם, הוא לוקח בקלות. הנה הביתה של אמזלג ובומשטיין לוקח. בקלות הוא לוקח, אני אומר חבוני, בקלות. איך אני לא אוהב ששחקנים עושים לי את הסוקרטס הזה, שאין להם את זה. ראינו שני שחקנים שלא לקחו יותר מדי תנופה, ניסו לשדר נונשלנטיות שכזאת, ולשניהם זה עלה. גם הפנדל הראשון של נשר, הוא עמד איזה קרוב מאוד לכדור, הוא עמד. אז יש לנו שני כיבושים, שתי החטאות, אנחנו באחת אחת לאחר ארבע ביתות, הביתה עכשיו של נשר,
עיוות אותה. מאור סיסור, הכדור הזה בפנים. לא, השוער קפץ שעה לפני הזמן. מי זה רון שושה, נכון? כן. אז מאור סיסור כובש גם בזמן החוקי וגם פשוט בפנדלים. דחף יותר מדי מהר. סיסור עם שער שני שלו, הבלם. כן, היה לו אחד במהלך המשחק, שער היתרון ה-2-1 של נשר, ועכשיו הוא כובש. זה בועטה. מנקודת ה-11. זה אורן ביטון? אורן ביטון? זהו ירדן כהן. ירדן כהן. יראה את הכדור, משחק טוב מאוד, ירדן כהן. הוא לוקח השוער. היה לו, לוקח הרבה תנופה בניגוד לשתי ההחטאות שראינו. הנה הביתה של ירדן כהן, בפנים. אנחנו ב-2-2, לאחר 6 ביתות. יש לנו עוד 2 ביתות לכל קבוצה. ובן בן שושן יבוא לבעוט את הכדור הזה. בן בן שושן היה לו חלק גדול מאוד בשער השוויון של נשר, אותה פריצה מצד ימין שהכינה את הכדור לניר אברג'יל. דניאל ברק סיים את המהלך הזה, דניאל ברק כבר ירד לספסל, אבל עכשיו בן בן שושן ייקח את הכדור לנשר. מלך השערים שלהם, אתה יודע, ניר. כמובן, בן בן שושן מול רון שושן. נראה איזה שושן ינצח בדוקרב הזה. הנה הביתה של בן בן שושן. איזה גם צ'יפ הוא כובש. יפה. איזה 3-2 לנשר. שיש לך ביטחון, איזה כיף זה, אבוני. שנה שבוע הוא עלה ליגה עם הפועל כפר סבא. בנשר הוא מאוד מאוד משמעותי. הרבה שערים, גם הפנדל הזה מקסים. דיברתם על שוערים שגדלו במכבי חיפה, אז הנה שחקן שדה שגדל במכבי חיפה, ליד אל מליח, ייקח את הכדור הזה. מול טל בומשטיין, ביתה מספר 4 לנצרת עילית. בומשטיין לוקח. ובומשטיין לא לוקח, קופץ לפינה לא נכונה, אנחנו ב-3-3, כאשר נותרה ביתה אחת לכל קבוצה. איזה דרמה. והנה הביתה האחרונה של נשר. מכאן כל החטאה יכולה להיות קריטית ולעלות בהמשך הקמפיין בגביע. ניר אברג'יל שבישל את השער של דניאל ברק, יהיה הבועט החמישי של נשר. ניר אברג'יל, ראינו אותו עושה קצת מתיחות, קצת מתקשה במהלך הערכה, היו לו 120 דקות קשות, הרבה מאוד ריצה, הרבה מאוד מאמץ גופני, אבל עכשיו הוא צריך לשים את כל זה בצד, כי הכל תלוי בו. ניר אברג'יל מון רון שושן. אברג'יל בועט, ורון שושן לוקח! כל כך שקוף בביתה שלו, ממש סימן לאיפה הוא בועט. רון שושן לוקח את הפנדל הזה, ממש סימן עם הגוף לאיפה הוא בועט. תסתכל עליו, תסתכל, הוא מסתכל, וממש, ממש מסמן. אז הכדור הזה בחוץ, ואנחנו ב-3-3, ומי שיבט את הכדור האחרון לנצרת עילית, זהו אלירן חודדה, בין ה-34, סגן השבט. סגן השבט. זה הפנדל האחרון? שחקן שעשה... זה הפנדל האחרון, אם חודדה בועט, נצרת עילית, בסיבוב ח'. זה הסמל של המועדון, שחקן שעשה בקריירה שלו מעבר מביתר ירושלים לסכנין, בעונה אחת. זה סמל של המועדון שם, אלירן חודדה. והאם הסמל של המועדון מעלה אותו לסיבוב ח'? אלירן חודדה רץ, בועט, כובש, נצרת עילית בסיבוב ח', בסיומן של ביתות ההכרעה, דרמה גדולה באצטדיון גרין, אבל בסיומה, עופר טלקר, תראו את השמחה הזאת של השחקנים של נצרת עילית, עם המאמן שלהם, ימים כל כך קשים עוברים על הקבוצה הזאת. בואו נסתכל, הם רצים לטלקר כולם. שם. טוב. טוב, המשחק הזה הוא בהחלט עם סיום דרמטי כמו המשחק.